Lemon show. This is the biggest cemetery in the world. In the world. Poland. It's not the Jewish cemetery, but it's the biggest cemetery ever. Yeah. 1.5 million Jews. But they're 3 million. Yeah, yeah, but this place was the worst. אנחנו חיים בתחושה שמוות מלווה אותנו כל הזמן. והאם התחושה הזאת היא טובה או לא, אני לא יודע. כלומר, כל הזמן עוטפת מעלינו, ופה אתה רואה את זה בעוד שהפכו את זה לתעשייה. תעשיית המוות. הגרמנים התחילו עם זה, ואנחנו היום מנציחים את התעשייה הזאת. האם... אתמול אני חשבתי הרבה האם אנחנו, ואמרתי לך את זה בערב אתמול, בשיחה. האם מצעד החיים הזה זה דבר טוב או רע, כל המפעל הזה? אנחנו מנציחים את המוות, ואנחנו בכך לא הופכים לעם נורמלי. זה שאנחנו שמים דרגש על המוות ועל מה שקרה, וצריך לזכור, לא שום ספק. ואנחנו יותר מדי חיים בתוך זה, וזה גורם לנו לא להיות, זה גורם לנו לא להיות עם נורמלי, זה גורם לנו להיות עם... זה גורם לנו להיות... בזמן נרצחו 20 וכמה חבר'ה פולנים כאן בחצר הזו, אז אל תשבו על האנדרטה בבקשה. גירשפונט, שאלת שנת היא רצחה, ורוב הסיכויים שנרצחה בבית החולים בקייב על ידי הנאצים. יהי זכרה ברוך. היו הרבה מזוודות, שעל כל מזוודה רשום שם. מה היו בגדים של תינוקות? כפפות, חולצות, מכנסיים. היה הרבה זוגות נעליים של ילדים ושל מבוגרים. היה הרבה סירים, תלחץ לנעליים, מברשות שיניים, כל רכוש קיומי כאילו בסיסי. Thank you.
I've walked this road before, full of despair, full of anguish. To walk and feel the strength behind you of 150 officers of all the levels of the Israeli army, I walked with pride. I walked with hope. I hope with strength. כאילו כשאתה רואה את זה, אתה אומר לעצמך, וואי, בא לי לרצוח את, את כל מי שעולה את זה. אבל בעצם לא. כי אם אני אהיה יותר גזענית, אז יהיה מישהו יותר גזעני ממני, וזה לא ייגמר. אבל את מי בא לך לרצוח? את מי בא לי לרצוח? את כל אלה. מי זה אלה? הנאצים. הצוררים האלה. הצוררים כבר, את יודעת. כן, אבל תאמין לי שיש להם דורות. אמנם לא כמוהם, אבל יש. My filming was coming to an end. As I looked at the sleeping kids, I thought that putting so much emphasis on the past, as horrific as it has been, is holding us back. Maybe it's about time to live in the present and look to the future. Give it up.